ערב טוב לכולם ושלום לכם. אנחנו בראש חודש שבט, ראש חודש שבו אנחנו מדברים על הצמיחה, על הסגסוג, כי אדם עץ השדה. אמרו חז"ל שאדם דומה לעץ השדה. במה הוא דומה? הוא דומה קודם כל בחיות שלו מהשורשים. אחד הדברים המאפיינים את הצומח זה שהוא כל הזמן צריך להיות מחובר למקור חיותו. לעומת הדומם, לעומת האדם, שהם לא חייבים להיות מחוברים כל הזמן למים, לשתייה, לאוכל. הצומח הוא חייב להיות כל הזמן מחובר ולינוק ממקום חיותו. והצומח הוא ממחיש לנו את החיבור התמידי שלנו לדברים שאנחנו לא רואים, לשורשים העמוקים שיש לכל אדם, שהם נסתרים. ולכן התורה השוותה בין האדם לעץ השדה במובן הזה. האדם הוא, כדי לצאת מהאגואיסטיות שלו, מהמחשבות שעסוקות רק בו ובטובתו האישית החומרית, הוא חייב להיפתח לרצון האלוקי, למסורת, לשורשים, למשפחה, לעם ישראל. לצאת, לך לך, צא מהעצמיות שלך ותתחבר. זה השורשים שלנו. והשוני בין האדם לעץ זה שהשורשים של העץ זה למטה, השורשים של האדם זה למעלה. אדם הולך זקוף. לעומת העץ שהוא מתחיל מלמטה, הראש שלנו הוא למעלה. כי השורשים שלנו הם ביכולת להתנתק מהארציות ולהתחבר לערכים, לרוחניות, להטבה, לחסד. זה שורש שהוא יכול לתת נחת ולמלא את האדם בכוחות. פסוק אומר, גם הנפש לא תמלא. הנפש הפנימית שלנו מחפשת כל הזמן סיפוק. ואם אנחנו מנסים לזייף ולהיות בדומה לעץ השדה, להיות גשמיים, לתת רק את הסיפוק הגשמי, אז אולי לרגע נראה שהיא מתמלאת ויש איזה סיפוק מסוים, אבל הוא זמני. מיד אחרי זה יש עוד פעם רקנות ועוד רצון למשהו חדש, להתחדשות, משהו שיספק אותנו. והאמת שהסיפוק האמיתי הוא כשאדם מחובר לרעיונות, למשהו גדול, לשליחות, לעשייה. זה המקור חיות שלנו. זה לא אומר שאנחנו מזניחים את העולם הזה. אנחנו מדברים עכשיו בראש חודש שבט על יכולתה של ארץ ישראל לגדל פירות קדושים, על מצוות התלויות בארץ. בניגוד לגלות פה במדינת ישראל ובארץ ישראל, יש לנו את הכוח לרומם את הדברים. להיות גם ההנאות הגשמיות, אם הם חלק מתוך אישיות שיש לה עולם רוח, אז זה בסדר גמור. רבי יהודה הנשיא אמר שהוא עתיד ליתן את הדין על כל מה שהוא לא נהנה בעולם הזה. כי אם הקדוש ברוך הוא עשה את העולם כל כך עשיר, כל כך מגוון, כל כך מלא התרגשויות, ריגושים, עניינים, זה הכל כדי שהאדם יחווה את זה. רק הכל שאלה של מינון. אני מחפש רק את הדברים הגשמיים, או שאני מבין שהשורשים האמיתיים של האדם הם ברוח. וכשאתה נינוח מבחינה רוחנית, יש לך דרך, יש לך שייכות, יש לך כיוון, יש לך התמדה ברוח, אז כל המעטפת של הדברים הגשמיים, הם מקבלים משמעות בתוך זה. ואז הכל טוב, יש שלום, עושה שלום במרומיו, בין קודש לחול, בין אור לחושך.
אנחנו לא צריכים להיות נזירים, אנחנו לא צריכים לפרוש מהעולם, אבל בהחלט, השיא הגדול שלנו, האמירה הגדולה שלנו, היא מתוך הרוח. אז, הכל דבר בעיתו מה טוב, כמו שבספר קהלת, יש עת לכל דבר, יש זמנים לכל דבר, גם לשתות יין, גם לשמוח, גם לרקוד, עת לחבק ועת רחוק מחבק, הכל כלול, אבל מה הלוז? מה עמוד השדרה? אלה הם השורשים הרוחניים, שככל שאנחנו מודעים אליהם, ככל שאנחנו נותנים להם מקום בחיינו, אנחנו מלאים סיפוק, אנחנו מלאים כוחות. וזה מלחמת החיים, לקום כל בוקר מחדש, ולרצות את היום הזה. לא רק להגיד, אוף, מתי הוא ייגמר, לרצות את היום. אז יכול להיות שחלק מהעבודה שלכם היא סיזיפית וקשה ומשעממת, אבל היא חלק מהצורך שלכם להשיג פרנסה. אז אם בסוף היום אדם גם לומד קצת, אדם גם מתפלל במניין, אדם שומע שירים, מוזיקה, עושה משהו טוב לנפש שלו, אז זה צובע את היום. אז נכון, יש תקופות יותר קשות, תקופות יותר משמחות, עכשיו בטח בסגר, יותר מצטמקים, יותר מצטופפים, יותר חיכוכים. נכון, לא כל העיתות, כל עיתים שווים. אבל צריך לפתח בקרבנו את היכולת ספיגה. והיכולת ספיגה היא קשורה אם יש לנו על מה להישאל. אם אני רגוע ששום דבר לא יאבד, אני אותו בן אדם, אז נכון, עכשיו אני קצת מבואס, עכשיו קצת קשה לי, עכשיו קצת לחץ בעבודה, לחץ כלכלי, לחץ עם האישה, הכל נכון. אבל יש לאן לחזור. יש בסוף את הסידור, את התהילים, את הפנייה לריבונו של עולם, את זה אי אפשר לקחת מאיתנו. וזה נותן כוחות. אז האדם עץ השדה, במובן שככל שהשורשים האלה יהיו ברורים לו יותר, הוא יפרח, זה לא סותר בכלל להתמסרויות בכל מיני דברים שצריך לעשות אותם. אבל מה שמלווה את הכל זה השורשים האלו. אותם אנחנו צריכים להאריך, גם אם זה 5 דקות ביום, וגם אם זה תפילה של 15 או 10 דקות, לא משנה, היא גרעין היום, כמו שאומר רבי יהודה הלוי, ספרו הכוזרי, זה גרעין היום. מפגש עם השם, זה נותן כוחות. צריך למצות את זה, צריך למצוא את הדרך איך באמת להיות חלק ולא רק לסמן וי. זה עבודה, זה לא דבר קל. למצוא את הנושאים המדברים אלינו, את הרעיונות שאנחנו אוהבים לשמוע. אבל צריך לעשות את זה, כי זה באמת צובע את האישיות שלנו אחרת. אנחנו נינוחים יותר, יש השגחה בעולם. אדם פחות לחוץ, הוא לא צריך לברוח כל הזמן, לא מעצמו ולא מאחרים. אז זה הפתיחה שהייתי רוצה לפתוח, בדרך כלל אנחנו תראו על פרשת שבוע, היום זה ראש חודש שבט, ובחרתי לדבר על הנושא הזה כאדם את השדה. על הנושא שחשבתי לדבר עליו, על פי בקשתכם, זה כל העניין הזה של התאונה עם הבחור, נו, משהו ברח לי לרגע. אוביה סנדה. שנייה, לא שומע. איך? אוביה סנדה. כן, אוביה. אוביה זיכרונו לברכה, 16.5, בחור חמד מנערי הגבעות, נהרג כנראה על ידי פגיעה של רכב משטרתי חסוי, בלשים שרדפו אחריהם, ובניגוד להוראות הם פגעו ברכב אזרחי, דבר שאסור לעשות אותו, הרכב התהפך, הוא נפצע, הוא נהרג במקום, לא ברור כל כך, מתחת לרכב הוא היה כמה זמן עד שהשוטרים אפשרו למד"א להגיע לשם ולטפל בו,
זו המציאות. יכול להיות שהם לא ידעו, יכול להיות שהם חשבו שרק החבר'ה האחרים היו שם, לא ברור בדיוק למה הם השאו את הטיפול, אבל היו שם שתי תקלות. תקלה ראשונה שהם נגחו ברכב ובגלל זה הוא התהפך, ותקלה שנייה שהסיוע הרפואי הגיע מאוחר. זה העובדות. כמה שהמשטרה מנסה לטייח אותם ועוד, אני סומך ממש גם על החוקר שארגון חוננו הביא, שהוא עצמו עבד במשטרה עשרות שנים, הוא חוקר משטרתי, והוא אמר שאין ויכוח. ברור לכל הדעות שהרכב של הבלשים נגח בהם, ולא שהוא נתקל בהם תוך כדי מרדף, כמו שטען אותו בלש, לא, זה לא נכון. זה ניסיון לחסות על המחדל הזה. וגם זה שהמשטרה לא בשלב ראשון ניסתה להפיל את התיק על הבחורים האלה ולעצור אותם ולא חקרו את השוטרים, כל הטיוח הזה זה דפוס פעולה של משטרת ישראל שקודם כל רוצה להוציא את השוטרים שלה בסדר. וזה בכל גוף ציבורי זה ככה, גם בפרקליטות זה ככה, בכל מקום אנשים מנסים בכל דרך שהיא ככה לעשות קומבינות ולהוציא את האנשים שלהם מהבעיה. אז מבחינתי זה לא עיקר הסוגיה. זו סוגיה משנית, לצערנו הרב במדינת ישראל זה קיים. אנשים אין להם בעיה לשקר, אין להם בעיה להפיל את התיק על מישהו אחר, חשפו את זה בשבק, חשפו את זה בעוד מקומות, זה דפוסי פעולה ידועים, שאנשים שיש להם כוח ביד, ומנסים להפיל תיקים על אחרים. אבל לטעמי זה לא עיקר הסוגיה שיש פה. עיקר הסוגיה זה סדרי עדיפויות שיש למשטרת ישראל, למרחב שי של יהודה ושומרון במשטרה, שכפי הנראה, רוב הפעילות שהמשטרה משקיעה זה מול יהודים. היא מתעלמת ברבים מהמקרים, גם מה שקורה בכבישים עם הערבים, הנהיגה שלהם היא מאוד פרועה, אני גר פה בבית אל, אני רואה את זה כל יום על הכבישים, מה שקורה, הקיפות מסוכנות, הם מתאבדים שיעים, האנשים האלה. וחלק מהמקרים גם הם פוגעים בתאונות דרכים בנפש, לא רק בעקיפות מסוכנות. אין אכיפה בכבישים, בטח לא של הפלסטינים, בצד משטרת ישראל. יש הרבה אירועי פחה, במובן של זריקת אבנים מצד הערבים שהולכים ומתגברים, בקבוקי תבערה ועוד. את זה המשטרה מעלימה עין. למה היא מעלימה עין? כי זה מסובך. אתה צריך לרדוף אחריו לתוך כפר ערבי, אתה צריך להביא הרבה כוחות, כדומה, זה מורכב. מה שיותר קל זה להגיע ב-12 בלילה לאיזה מאחז, דפוק שם בדלת, איפה היית היום, מה עשית היום, הוציא אותו מהפיג'מה, לסחוב אותו החוצה בבוטות, בגלל שיש לו פאות, בגלל שהוא זה, הוא בעיניהם טראבל מייקר, בן אדם בעייתי, הם מרשים לעצמם. מרשים לעצמם, מבחינתם, כל נערי הגבעות וכל המאחזים, הם אזרחים סוג ב', ואפשר להתעלל בהם. זה רוח הדברים שמקבלים מלמעלה, מהקצינים הבכירים, כי הקצינים האלה, מה שאכפת להם, זה השקט. הם לא באו ליישב את ארץ ישראל. הם לא יוצאים מאותה נקודת מוצא שאנחנו נמצאים בה, שחזרנו הביתה, וזה הארץ שלנו, יש לנו מצווה ליישב אותה. לא. אנחנו צריכים לשמור על השקט. זה עיקר המטרה. החוק נועד לייצב את החיים. אין ערכים. בוא ניקח את זה בבוטות, זה מדינת כל אזרחיה. זה לא מדינה יהודית. מדינת כל אזרחיה. הם מהאום. הם עכשיו לא, הוא לא אח שלך בהקשר הזה. הוא לא ייתן לך איזה תיעדוף או משהו כזה. הוא הולך לאיפה שקל לו, וגם אני אומר שוב, יש רוח המפקד, אי אפשר להתעלם מזה. רוח המפקד, זה שכל החבר'ה של הגבעות הם סוג ב'. זה הפן הזה שמבחינתי, הוא עיקר מה שצף פה. לא היו מייזים בתל אביב, גם ברדיפה אחרי עבריין,
לנגוח ברכב שלו, כי זה לא חוקי. הם מכירים את החוקים. הם לא הלכו, הם לא הולכים, מסתבכים בחיים. אבל ביהודה ושומרון הם מרשים לעצמם. כי אין לד דין ולד דיין, אף אחד לא ידבר איתם, הם השליטים פה בשטח. זה פן אחד של ה... לדעתי, שמה שצב סביב הפטירה של האהוביה, ואני חושב שזה מצדיק את ההפגנות שבאות ובטענות נגד הממסד, שמתעדף את העיסוק בטרור היהודי כלשונם על פני הטרור הערבי. וזה צריך שינוי. עם ישראל צריך לדעת מה שקורה פה, אף אחד לא יודע מזה. החבר'ה האלה סובלים כבר שנים מיחס עוין, וכמו שאמרתי, ממעצרי שווא וצווי הרחקה וכל מיני דברים שמצרים את ידם ואת רוחם, רק בגלל שמיישבים את ארץ ישראל. בוא נאמר שאנשים שיש להם חריגות בנייה בסדרות, בנתיבות, באשקלון, בכל מקום אחר, לא מתייחסים אליהם כמו שמתייחסים לנערי הגבעות. מבחינת החוק זה אותו דבר. זה כמו שאסור לי לבנות בית או מבנה בקרקע של מדינה בשטח ציבורי, אני גם לא יכול לבנות על גבעה. בהקשר הזה מפירי חוק, זה נכון. אבל האם המשטרה ככה מתנהגת עם מפירי חוק של בנייה בכל הארץ? לא. האם אתם לא מבינים שאנחנו פה במאבק עם הערבים, שבכסף אירופאי הולכים ובונים פה בנייני ענק, סביב הכבישים שהיו צריכים להיות כבישים עוקפים, רחוקים מבתים ערבים. והם לא אכפת להם, בקרקעות מדינה, בהכל, בלי אישורים, בלי שום דבר, בונים, בונים, בונים. אצלנו, כדי לקבל אישור על בנייה, יוצאת לך הנשמה, אתה צריך את המנהל האזרחי, הוא בודק את זה, אם אין ערעור, אם אין פה, אם אין שם, מדקדק איתך כחוט השערה. אז ברור שאין פה שוויון, וברור שהתביעה הבסיסית היא באמת לבנות בכל מרחבי ארצנו. אי אפשר להחזיק בשטח אם לא יש שם בנייה, כמו שמלחמת השחרור אמרו, איפה שתגיע המחרשה, שם יהיה הגבול. אבל הציונות שכחה את זה בכל מה שקשור ליהודה ושומרון. בעיניהם זה כיבוש, בעיניהם זה לא מוסרי, בעיניהם אנחנו משתלטים על אדמות שלו שלנו. כן? מי שקצת יחקור, מה המקור? מאיפה יש לערבים את האדמות האלו? חוסיין מלך ירדן רצה כסף, רצה מיסים. הלך ובעל כורחם של אנשים קבע כל מיני גבעות צחיחות, שזה כביכול שייך לאיזה שבט כזה או שבט אחר, כדי שהוא יוכל לגבות מהם תשלום. רב, אפשר שאלה? כן, בוודאי. רציתי לשאול שכמו שהרב אומר, באמת ככה מצטער בהקשר של המדינה, שהאזורים האלה לצפות הגבעות, כאילו זה לא שייך לנו. השאלה זה באמת, כמה זה מקום בתור אדם יחיד, לעשות כזה מהלך. בסוף, המהלך כזה של אדמות וכולי, זה לא יבוא אם זה לא יבוא מהעם, ולא יבוא אם זה לא יבוא מהצבא ומהשלטון. מה הרב חושב? אני מסכים שאנחנו צריכים ריבונות, אנחנו צריכים משילות, וזה כל המהלך שהיה לפני כן ריבונות, עם טראמפ ועוד, זה הלך לכיוון הזה. באמת, אם המדינה לא תכיר במקומות האלה, זה לא עוזר שבן אדם פרטי גר שם על הגבעה. מה זה לא עוזר? הכוונה היא, כל עוד זה לא מחלק ממדינת ישראל, הציבור לא עומד מאחורי זה, אנחנו בבעיה. אבל, אני כן חושב שהדרך להביא את המדינה בסוף, להביא את השור אל השוקת, זה כן, זה לבנות, ואז להכשיר את זה. כי בסופו של דבר מדובר על אדמות מדינה. זה מה שהמדינה הייתה אמורה לעשות איתה. לא מדבר כרגע אדמות פרטיות של ערבים. מדבר על אדמות מדינה, שהמדינה מתכחשת לכך במובן, היא לא רוצה לאשר בנייה שם, לא רוצה להסתבך. אז מה שקורה, אנשים הולכים במסירות נפש, מקימים שם מועלים, מקימים שם קרוונים, מתחילים לגדל שם כבשים ועיזים, חיים שם. במקביל זה הבדואים עושים, הבדואים משתלטים, אתה רואה את כל הנגב מלאה בבדואים, והמדינה רק מתחננת להם,
בואו ונסדיר את זה, את הבנייה הלא חוקית שלכם, את כל, את כל המקומות הענקיים האלה בדרום, ליד הטבעות, והלאה. זאת אומרת, בסוף המדינה מבינה שכשציבור חי במקום מסוים, צריך להסדיר את זה. גם את הגבעות האלו, החזון הוא, כן, שהמדינה תכיל על זה ריבונות, זה כמעט עלה, זה כמעט התקדם לשם. אז לטעמי, הם צריכים לתיקון נערי הגבעות, כי הם, יש בעיה שהם אנטי-ממסדיים, זה חבר'ה שהרבה פעמים לא מסתדרים עם שום ממסד, ואז הם גם מסתכלים על המדינה כאויבים, הם לא רואים כמוני וכמוך את הערך של תקומת ישראל, של שלטון ישראל, במובן שאנחנו רואים בזה כחלק מהגאולה. הם לא רחוקים מסתמר בהקשר הזה. הם אומרים שיות לזה שלטון חילוני שלא מבין את קדושת הארץ, אז לא צריך אותו. אז אנחנו נקים את מדינת יהודה, אנחנו נחיה לעצמנו. בתפיסה לא מסכים איתם בכלל. והפוך, אני חושב שחובה עלינו לקרב אותם ולנסות להוביל אותם בסוף אל המקום הטוב, אל המקום של החיבור. זה קשה. זה חבר'ה קשים, זה לא חבר'ה שקל לעבוד איתם, כי כמו שאמרתי, הם לא מקשיבים לא לרבנים, לא לאף אחד. כנראה שהם גם חוו משברים ודברים, זה לא דברים קלים. אבל במבחן התוצאה, אני ממש מסכים מה שהם עושים. הייתי שמח אם זה היה עם הפנים למדינה, עם הפנים לעם. לא יכול להיות שהם תוקפים שוטרים, לא יכול להיות שהם תוקפים חיילי מג"ב. אז זה כמובן לא כולם, זה קבוצה קטנה שם. אבל הרוח צריכה להשתנות. הרוח צריכה להיות של חלוציות, של יישוב הארץ, ושל שאיפה כל הזמן לכך שהמדינה תכיר בזה, ולא להיות לעומתיים. בסדר? זה עבודה. הם צודקים שאנחנו גם צריכים יותר להתקרב אליהם, אנחנו מזניחים אותם, אנחנו משאירים אותם שם, וכמו שאמרתי, המציאות היא שהמשטרה מתעללת בהם, אנחנו לא מגבים אותם. אז יש פה בעיה. מצד שני, אם אני אגבה אותם, כי תפס כאילו אני באמת מסכים לדברים הלא טובים שהם עושים, ולכן זה בעיה באמת. זה מה שאני רוצה להבהיר פה, שיש פה מורכבות. יש עוול, ומצד שני, האידיאולוגיה היא לא מספיק מיושרת ומכוונת. נכון? זה שני הפנים שאנחנו בזה עסוקים. אני בגלל זה גם לא הלכתי להפגנות, כי לא רוצה להיות במקום כזה שקוראים לשוטרים רוצחים, או נאצים, או דברים כאלה, זה לא שייך אליי. כן רוצה להפגין, כמו שאמרתי קודם, מול האידיאולוגיה ההרסנית של השבק, של המחלקה היהודית בשבק, של מרחב שי, כמו שאמרת, זה ודאי צריך לשנות את זה, אבל לא בדרך שהם הולכים בה. אני יותר מתחבר לעשייה שלהם, וזה צריך להעריך אותה. הם במסירות נפש, זה בוץ, לא בכל מקום יש חשמל, וזה סיפור, קר, הם לא בהם מפונקים, עושים דברים טובים. צריך קצת יותר לחדד אותה. הרב. כן. זה לא רק זה לא רק בני נוער, 16-15, זה אנשים משפחות. אנשים בני 30-35 שבאים לגור שם, וכאילו, נראה לי הציבור תופס אותם בתור פרחחים שנשרו ממוסדות חינוך שאין להם מה להפסיד את זה. כאילו זה לא ממש נכון, לאור הדברים שקראתי, זה חבר'ה ממשפחות שבאים באמת עם אידיאלים, לא יודע מה, איך הם מסתכלים על המדינה, אם מכירים, לא מכירים, אבל זה לא אנשים קיצוניים, כאילו. זה נכון, טוב שאתה אומר את זה, לא מדובר על נוער, מדובר על קבוצה שבאמת גם משקיעה כסף, וגם פרנסה, נכון? יש משפחות שלמות שחיות שם, חיות שם בטוב, חיות שם
בתנאים שאני מקנה בהם, של רגיעה, של טבע, של אדמה, מקסים. אבל הם לא מצליחים לתת את הטון המרכזי מבחינה רוחנית, זה מה שאני אומר. כי הקיצוניים שיש שם, הם לא סופרים אף אחד. גם את החבר'ה שלהם לא סופרים בהקשר הזה. אם אתה תגיד מה שהם רוצים, הרב פנדל אמר איזה משפט וחצי שהם אהבו, אז הם יללו אותו. ברגע שהוא התחיל לבקר פה ושם, אז כבר זרקו אותו. אין פה באמת יכולת לעבוד עם החבר'ה הקיצוניים. לכן אני חושב שאולי צריך יותר... מה הכוונה זרקו אותו? מה? לא שומע. מישהו מדבר? מה הכוונה, כן. ישראל, אני לא שומע. אתם שומעים? כן. אני אומר, מה הכוונה לזרקו אותו, הרב מכוון להפגנה? לא, זה ביטוי. הם היללו ושיבחו אותו, עשו את הרב פנדל כוכב, ברגע שהוא אמר שכולנו נערי גבעות וכו' וכו'. וברגע שהוא התחיל לבקר ולומר, כן, אבל צריך לשמור על הכללים והחוקים וזה, אז פתאום הם כבר לא הזכירו את השם שלו, וברחו ממנו, ומבין מה אני מתכוון? אם אתה אומר דברים שטובים להם, אז הם יגידו, הרב ברל איתנו וזה וזה. ואם ישמעו את החצי השני של המשפט שלי, אז כבר יקטעו אותו ויגידו, לא, אל תתנו לו לדבר בהפגנה, הוא מהשמאלנים. אז קיצור. זה לא... אבל הרב גם, הרב אמר קודם ש... כאילו, סתם, על זה שהם אומרים בהפגנות שהמשטרה הם רוצחים, משטרה שלא רוצחים דברים כאלה. סתם, יצא לי גם להיות בחלק מ... זה היה לי ממש עצוב לראות אחרי ההפגנות תמיד, שבאמת ככה מציירים. וזה ממש לא היה המסר המרכזי באף אחד מההפגנות, גם לא במוציא שבת בהפגנות הגדולות, וגם לא בסתם צמתים, זה ממש לא המסר. המסר המרכזי זה שתי מסרים, אחד לפתוח ועדה, ושתיים, כל הנושא שאנחנו מדבר עליו של האפליה והמרשה והמחלקה היהודית. אבל כל הנושא של רוצחים, דברים כאלה, זה כאילו... ממש ממש לא המסר ולא הצעקות המרכזיות. עוד לא במקומות המוגדרים ולא בזה. תראה, בדרך כלל המקומות המסודרים, מי שמארגן את ההפגנות, זה באמת גוף שהוא יותר רציני. זה לא בני נוער. זה כמו שהוא אמר, זה אנשים ל-30, 40 ועוד, שאפשר לסמוך עליהם. אבל הבעיה שלי היא בשוליים. השוליים האלה, אני לא רוצה להיות שותף אליהם. זה לא, נכון, יש דוברי והכל מסודר וכדומה, אני מבין. אבל בסוף, לצערי הרב, יש את האנשים האלה שמרשים לעצמם. ובוא נאמר שזה באווירה, כאילו במובן ש... שזה טיפה כבר עוד מעט מגיע לשם. קיצור, מה שאני חושב שכלפינו, קודם כל צריך לקחת את העניין הזה, לקרב אותם, לקרב אותם, כן, שהם ירגישו שהם שליחים שלנו ביישוב הארץ, במקומות, בדברים הטובים שהם עושים, לתת להם את החיבוק, אשריכם, כל הכבוד לכם, אתם אידיאליסטים, אתם עושים דברים חשובים, ובפן האחר לנסות לדבר איתם, ללמוד איתם את הסוגיות, ולתת יותר מקום לממלכתיות. לא במובן שלא להפגין. אני בגיל שלכם חרכתי את הכבישים ואת זה בהפגנות. הפגנות אוסלו, וזה היה לחם חוקנו. אני מאמין גדול בהפגנות. והפוך, הציבור שלנו די נרדם. הנה, תראו מה קורה בבלפור, שהם לא נשברים. הם השמאלנים באים ובאים ובאים. צריכים לחזור לזה. צריך לחזור להפגנות, כן. זה יעיל, זה חשוב. יש לנו מה לומר. אבל צריך לקחת את באמת הגבולות הטובים. זה בפן האחד. עכשיו, אני הייתי רוצה רגע להראות איך כשאנחנו מתייחסים לממלכתיות, אז יש בזה יחס שהוא... דו פרצופי. אני חיפשתי דוגמה לכך, ואני רוצה להביא בפניכם את אליהו ואחאב. אמר רבי ינאי,
לעולם תאמת מלכות עליך, דכתיב וירדו כל עבדיך אלה אליי, אילו לדידי לא כאמר לי. כן, משה רבנו מכבד את פרעה, למרות שהוא מפייט רציני איתו, והוא רשע מירושה, אבל בכל זאת הוא עדיין שומר על סגנון של כבוד כלפי פרעה, ולא אומר לו אתה תבוא, אלא וירדו כל עבדיך, רומז כולם, ולא אומר לו במפורש. זה רבי ינאי. רבי יוחנן אמר דוגמה אחרת מאחה, ויד השם הייתה אל אליהו, וישנס מותניו, וירוץ לפני אחאב. עכשיו תראו, מה מדובר פה? אליהו, זה ממש אחרי המעמד בהר הכרמל, אחרי שהוא התעמת עם נביא הבעל, כן? אחרי שהוא אמר לאחאב, ויאמר אליהו תושבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי השם אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה תר ומטל, כי אם לפי דברי. אליהו נכנס באחאב בצורה תקיפה ביותר. הוא לא ממצמץ, הוא גוזר על הארץ רעב, עד שלא יסלקו את העבודה זרה. ועם כל זה, אחרי שכבר הקדוש ברוך הוא אומר לו שיחזור וייתן להם אפשר לרדת גשם, אז הוא רץ לפני המרכבה של אחאב, וישנס מותניו וירוץ לפני אחאב. מדרש אומר, נביא מקרבך כמוני, יקים לך השם לוקח אליו תשמעו, כמוני, מה משה אומר דבר ולא מתיירא, אף נביא אומר דבר ולא מתיירא. משה אומר רק על יוסף פרעה התל, לא פחד להגיד לו את זה. והוא אומר באליהו, זאת אומרת, חזל, מחפשים דוגמה מקבילה למשה, מביאים את אליהו. ויקירות אחיו את אליהו ואומר לו, אתה זה אוכר ישראל, הנביא אומר למלך, אתה אוכר ישראל. ואני אומר, לא אחרת את ישראל, כי אם אתה עובד אביך. כן? סליחה, אחאב פונה לאליהו, ואומר לו, אתה אוכר ישראל, סליחה, בגלל שהוא גזר רעב, בגלל שהוא גזר, ומה אליהו עונה לו? והוא אומר, לא אחרת את ישראל, כי אם אתה ובית אביך. הוא אומר את זה מגלויות למלך, וחזל רואים בזה הקבלה למשה רבנו, בעניין הזה של הנביא שלא מתיירא. עכשיו, אז עד עכשיו דיברנו על כבוד מלכות. עכשיו שימו לב, תראו, אחאב מצד אחד הוא לצערנו הרב דרדר את עם ישראל לעניין של עבודה זרה, הוא הציב הגלים באזור בית אל, באזור השומרון, כדי שלא יעלו לרגל, היה מאוד מתוחכם. איך היה פטירתו של אחאב? לקחתי את זה מדברים של הרב סמט. אחאב נפצע בשיאו של הקרב ביום הראשון של המלחמה. היה לו מלחמה, והוא התחפש לחייל פשוט כדי שלא יפגעו בו, והוא נפצע ביום הראשון של המלחמה. לו היה מתפנה לחלוטין ועוזב את המלחמה, העולה, כן, לא יודעת, אנחנו נקרא את זה בפסוק, אפשר שהיה מציל את חייו. אולם, אם הוא היה עושה את זה, הוא היה גורם למנוסתם של ישראל, הוא היה איתם ביחד, מראותם את מלכם מתפנה מקרבם ועוזב את שדה המערכה, לאחר שנפגע מחץ האויב. ואז היה מורל של חיילי ישראל סופג מכה אנושה, וישראל המתקיפים היו נסים לפני אויביהם, והרבה נפשות מישראל מוצאות בעקבות זה את מותן, כפי שאמרו חכמנו במסכת סוטה, תחילת נפילה ניסה. זאת אומרת, אותו אדם שעובד עבודה זרה, יש לו שיקולים כלל ישראלים. הוא מסכן את עצמו. הוא יוצא בראש צבאו, הוא נפגע, הוא לא מתפנה אחורה, בגלל השיקול הזה של המורל. כדי למנוע כל זאת, התגבר אחאב על פציעתו ועל כאבו, כאשר דמו ניכר אל תוך מרכבתו, אף שהיה שוטט דם וחלש מן הפציעה, הקפיד אחאב להיות ניצב במרכבתו. כן, ככה הפסוק אומר, שאחאב החזיקו אותו שיהיה ניצב כדי שיראה, כן, למען יראה עליו, כי חיו, וצופה על ניהול המלחמה מעמדת פיקוד. בערב, מה קרה?
הסתיים היום הקרב הראשון, ואז אחאב נפטר. ואז בחסות החשיכה, כבר החיילים מתפזרים, ולא, ללא פגע. אז מצד אחד, הוא התחפש לחייל, כן, וכמו שהנביא ניבא, החץ יפגע בך. אך מאידך, יש כבוד למנהיג, שבחר להקריב את חייו למען עמו, וכך נשלמה התקיימות הנבואה. יש מצד אחד כבוד לאחאב בקבורה שלו, מצד שני יש ביזיון. שני הפנים האלה, דמו הניגר של אחאב היה במעמד המרכבה, מוצק אל חקר הרחב. מה שכתוב שם, שהנביא מראש אומר לו, בגלל שאתה מחטיא את ישראל, אתה לא תזכה לקבורה, והכלבים ילוקו את דמך. כך הנביא ניבא לו מראש. בפועל, אחאב כן הובא לקבורה, אלא שדמו ששתת על המרכבה, שתפו את זה בערב, וכן, נלקחה מרכבת המלך המגועלת לשטיפה בבריכת שומרון, דמו של אחאב נשטף אל תוך בריכת שומרון, והאלוקו הכלבים את דמו והזנות רחצו, כדבר השם אשר דיבר. מה אנחנו רואים פה בעניין הזה? אחאב מחטיא את ישראל, הנביא מדבר איתו דברים קשים, גם אומר לו, מעניש, העונש שלך יהיה שאתה לא תבוא לקבר ישראל בדרך רגילה, אבל עם כל זה, מצד אחד הוא מכבד אותו, אליהו, כמלך, מצד שני, הנבואה הקשה של אליהו לא התגשמה במילואה, הוא כן הובא לקבר ישראל, כמלך, אלא שדמו, מה שהיה במרכבה, ועל פי הלכה, דם של מת, צריך לקבור אותו יחד עם המת, אותו שטפו את הדם הזה, הוא התערבב בתוך הבריכה, והכלבים שטו מהבריכה הזאת. אז אנחנו רואים שגם מלך רשע, גם מלך שמחתי את ישראל, צריך להפריד בין הצדדים הטובים שבו, לבין המצב הקשה שהוא עושה, הפועל הקשה, הדרדור הזה שהוא רוחני דרדר את עם ישראל. וזה לא קל, לא קל, הכי טוב להגיד הכל, או הכל טוב או הכל לא טוב. הדבר הזה שאתה מתחיל להגיד, שמע, יש לה מסירות נפש בצבא, השבק בסופו של דבר מונע פיגועים, השוטרים האלה יום ולילה, גם על הכבישים, גם למקומות אחרים, עושים פעילות חשובה. זה נכון. וצריך להגיד את זה. ואכן, אי אפשר להציב את השוטרים מולנו במובן שאנחנו נגדם אישית. אין לי משהו נגדך. יש לי משהו נגד הדרך שהפקד שלך מוביל. הטיוח שאתם מנסים להוביל כמשטרה, כגוף, אבל כבן אדם, מה שאתה עושה טוב, אשריך. לכן אני בחיים לא יבזה אותך. א', אתה מייצג את הממלכתיות. ושתיים, אנחנו רואים פה בחזל שצריך להפריד בין סור מרע לבין עשה טוב. זאת אומרת, יש דברים שאתה עושה טוב, תשבח. אז זה יכולת שצריך לעבוד עליה. אני מבין שבני נוער לא מסתדרים עם זה. בני נוער כרגע, אם הם מול השוטרים, הם מול השוטרים. זה נראה להם טיוח להגיד, לא, זה באמת, הוא בסדר, ואנחנו מתכוונים לארגון של השוטר, ולא לו עצמו. הם לא מסוגלים להבין את זה. אבל אנחנו צריכים להבין את זה. שאנחנו לא באמת אישית נגד השוטרים. גם אותם שוטרים שלא פעלו לפי הנהלים, כן? הם תינוקות שנשבו. הם בקונספציה הזאת שנערי הגבוהות עושים צרות, וכל היום עושים תג מחיר, שזה שקר. זה באמת שקר, אבל ככה משדרים להם. אז יש פה אור וחושך ברבוביה, ולכן גם אנחנו בתוכנו צריכים להפריד. וזה גם היחס למדינה, אותו דבר. מה שהמדינה עושה טוב, צריך לשבח. מה שהמדינה עושה דברים בעייתיים, אז צריך להגיד בקול גדול. טוב, אלה הם הדברים רציתי לחלוק איתכם היום, אם יש למישהו עוד שאלות או הערות, בוא נראה אם יש פה משהו בצ'אט. כן,
אם יש למישהו משהו לומר. שלום הרב, אפשר הערה קטנה? כן, בבקשה. אמנם אני פה עורך, אני אח של ישראל, אני חושב שהעניין הוא, יש פה סוג של חידת ביצה ותרנגולת, לגבי השנאה, אם צריך לקרוא לילד בשמו, והביצה ותרנגולת הזאת, מי שנא את מי ראשון, כן? מי מחולל השנאה? ואפשר להשאיר את זה בתוך חידת ביצה ותרנגולת, ואני חושב אבל, אם ניקח באמת מהתקופה האחרונה, יש את הרעיונות המפורסמים עם אביב גפן, שהוא אומר, חינכו אותנו לסנוא, או לימדו אותנו לסנוא, והוא מפנה אצבע מאשימה רצינית אל התקשורת. אני חושב, התקשורת יש פה זרוע רצינית, שהזרוע הזאת היא לא פוסקת כל העת, כן? גם בימינו אנו, ואני אומר את זה בלי לבדוק, כן? וזה ברור לי שזה ככה. זאת אומרת, יש פה, זה לא דווקא תינוקות שנשבו, כמו שזה באמת אנשים שהם באמת מכל הלב שונאים. יכול להיות שבעניין הזה באמת תינוקות שנשבו, אבל הם באמת שם. תראה, תראה, בן אדם נורמלי, הוא לא מגיע למקומות כאלה של שנאה לשמה. הוא יכול בטעות, בגלל מוסריות, עודף מוסריות, בגלל טעות של תקשורת שהצליחה לצייר בפניו, שכל הזמן תוקפים את הערבים, והוא אומר, אלה היהודים האלה, בגללם יש פיגועים, בגללם שונאים אותנו, כן? אבל קשה לי להגיד ששנאה, עד כדי כך, שנאה תאומית, היא באה מתוך תינוקות שנשבו. זה לא רגש טבעי לבן אדם. יהודי, כמו שאמרנו פעם, יהודי לא מגרש יהודי, גם תינוקות שנשבו לא מגרש, זה דיבר אל האנשים. תשמע, זה משהו שהוא חולני, זה לא, אני לא מקבל להגיד מי התחיל ראשון. יש פה משהו שהוא צריך תיקון במובן של השורש, לשנות את הראש הזה, להבין ש... יהודי הוא אח שלך קודם כל, אם הוא אנוכי בצרה במובן של אחווה, של ערבות. אז גם תגיד תינוקות שנשבו, אני לא מלמד עליהם זכות בהקשר של השנאה התאומית. כן מלמד עליהם זכות בתפיסות עולם, שהם טועים. הם טועים. הם לא קוראים את המפה נכון. אין להם את התנך ביד, ואת האמונה של המקום שלנו, והם כל הזמן חושבים שאנחנו צריכים לרצות, ואנחנו בכיבוש בעצם, מבין? זה אני קורא תינוקות שנשבו, לא לסינה. אם אני מדייק את מה שאני אומר, זה לא ריב אידיאולוגי כמו שהיה, נגיד, בין ההגנה לבין האצ"ל או הלח"י. שאז היה ריב אידיאולוגי, לא היה ריב אישי. כן? בן גוריון לא שנא את בגין אישית. הוא שנא אותו אידיאולוגית. הוא באמת שנא אותו אידיאולוגית. פה יש, אני חושב... לא, זה נראה, זה לא נכון, כך שאתה יודע. בן גוריון שנא את בגין, הוא לא נתן לו... הוא לא קיצב אותו לקואליציה, גם אחרי הרבה שנים, שכבר לבגין לא היה כוח בכלל, לא עלת עלינו. זה לא נכון, תתקרא את היומן של בן גוריון, אתה אומר, זה גם אישית היה כאילו? בוודאי, הוא לא רצה להעלות את העצמות של זאב ז'בוטינסקי, בגלל שהוא היה אויב שלו, אתה מבין? ואתה יודע מי זה ז'בוטינסקי, הוא היה מנהיג בכיר ביותר, וזה, לא, היה בו נקמנות, בוא, לא ננסה להגיד שפעם היה יותר טוב, זה היה כך. אוקיי, בסדר, אני חושב, אבל פה היום זה לא ריב אידיאולוגי, כאילו, זה יותר ריב פרסונלי מגזרי, כאילו. זה נראה חופף אידיאולוגית, אבל זה יותר... בוא נגיד, הגוזמבות יותר מפריעים להם מהאידיאולוגיה. יכול להיות, יכול להיות. זה אני מסכים איתך שהם באמת, יש להם משהו אנטי... אנטי גוזמבות ואנטי חרדים, זאת אומרת, יש להם משהו ב-DNA שלהם, שמבחינתם זה אזרחים סוג ב', זה נכון. אני גם לא אוהד גוזמבות מושפע, כן? עוד פעם, אני לא... לא שאלתי אם אתה אוהב או לא אוהב, אבל לפחות אתה לא שונא. כן, זה, אני חושב שזה ה... טוב, חזק וברוך. ברוך תהיה. עוד מישהו רוצה להעיר? יהודה, אתה שקט היום, מה קרה?
גם בסדר גמור. טוב, חברים, אז שיהיה לנו חודש טוב, ותזכרו מה שפתחנו בו, יום של, חודש של צמיחה, חודש של ארץ ישראל בקדושתה, אלה הם השורשים שלנו, משם אנחנו חיים, ובעזרת השם, נעבור גם את הקורונה, נעבור גם את הבחירות, ויגיעו ימים טובים יותר לישראל, בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.